שלום אנחנו בערוץ שלי ושל איתי. אנחנו נהיה מחר בשעה 2. בערוץ 2. בערוץ 2, לא בשעה 2, התבלבלתי. ראש? שעה 4. שעה 4. אנחנו נהיה בערוץ 2 בתחת של אפרים ואתה יושב על האייפד. לא. למה יש לך שני אייפדים? רגע, שנייה. לא. צפייה נעימה. כן, צפייה נעימה. וממשיכים. אוקיי. תדבר איתם טיפה. שתחבושת, אז בואו תוכל. תדבר איתם טיפה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים ואנחנו עושים את כל השירים של סטטיק ובנהל רצוף. אוקיי? ואתם תשכחו, אני לא יכול לרקוד. וזה חבר שלי, תרוי. זה איתי, קוראים לו. הם לא רואים אותי. תזרחק טיפה אחורה, עד אז. איתי רוב, קוראים לו, תרוי. ביד שלו, אבל לא משנה. ועכשיו הוא מניף את היד, ואנחנו עוד מעט מתחילים. הנה, התחלנו. רק לפרסומות. התחלנו. אנחנו מתחילים. אני סטטיק. אני סטטיק גובלן, רק שתדעו. תמיד ככה. רגע. עשית לה לגל. כאן עושים את זה, כאן. כאן עושים את זה. בואי תקשיבי לי פניה. תפסיקי לי אותי כשאתה. תחשי לי לקובל פניה. כאן פניה, אני לא עוקה. בואי נשתום לכולם את הבוקה. אם חשב שאני מבלזיו, אז איך זה שהכל הגוף זה במוקה. יד אחד עם הקוס באוויר. וחיים סלוט, שיר. זו העיר שכדאי להכיר. ולגבור גם תתחיל לשיר. זה יוצא מפה לבד, כמעט
עוברת ברחוב ואת שולחת משיקת תהינו לא בכוונה לך גונבת את כולם את ההצגה כאילו לא בכוונה וכל העיר במסיבת תמיד כולם קראו לך את האב של השכונה אבל היום אני בכל הרבה תגידו מי הכי יפה בכל העיר אני מיפי יאללה כאן באולפן, אנחנו באולפן מטורף מטורף, תבינו לנו לייקים, תרשכו לערוץ, אנחנו שם רצים שתיים, אתם מבינים איזה בן יאללה כאן על התחתונים זה לא עובד המיקרופון, נכון? זה לא עובד? לא? התחלנו, אם את יודעת יחפנו לאן תרבי אותי ובואי נעשה בלגן אני היהלום שלך את הזהב שלי את מזמנת לקפה אבל אפשר גם בלי אתה יכול לשאול מה? אז לב שלכם לעבר היום היום שרים לכל הלדים תגידו מי הכי יפה בכל העיר אומרים לי אי הכי יפה שאני מכיר אוקיי אוקיי כל שפה שאת מגיעה לפה כמו הדבר שאת מגיעה לפה ואם תתני לזה לקרות הלילה זה אני ואת ואחת ועוצמות מי שרוצה להשאיר איתנו? שישאיר והנה תחתונים של אבא צחוקים, זה לא סתם יש מים חור תו הפליט כל סופה שאת מגיעה לפה כמו את מה שאת מגיעה לפה ואם תתני לזה פה הלילה זה אני ואת ואחת זאת צרות דאב לא חלתי כסתם בטח זה סתם בוא בוא סתם בוא יהיה בין תבורי ג'ורדי על הביט לא סתם, לא סתם יש לך ציפייה מעניין קניתי לך שעון מעניין לי מה ולא הייתה לי שום צורה טובה יותר להיקמם זה לא שזה פוגע אבל אני יודע שאף חבר שלא מתגעגע אליי חולה כל מה שהיה וזה משמר לי את חומרת הבעיה עוד אוהבת כי את לא? כי את לא אומרת לי כלום גם אם בחרת לעזור בלקות לא שום דבר לא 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 מה רציתי לא בסדר לא ביתן לא ביתן? לא רוצה הכל היה סתם לא אני לא אומרת אני רוצה הכל היה סתם אני אתם לא אומרת שהכל היה סתם אני רוצה הכל היה סתם אני אף פעם לא אמר שהכל היה סתם בטח את אומרת אם את מי שזה היה סתם, אז מה זה בלי?
מה שתגידי, לא משנה מה את חושב. רציתי שתקשיב, למרות שאת לא חייבת לי כלום. זה נכון. סלסולים! אנחנו מיד מתחילים. ואיזה חרוז, טוב. טוב, הנה התחלנו! Let's go.